הילך, שלפעמים נקראת בנפרד, לפעמים נקראת ביחד, יש לנו את המצווה של התורה של כתבו לכם את השירה הזאת. לקוח את ספר התורה, כך כותב את התורה. כתבו לכם את השירה הזאת ולמדה את בני ישראל, שימה בפיהם, למען תהיה לי השירה הזאת לעד מבני ישראל. מה זה כתבו לכם את השירה הזאת? על מה מדובר כאן? יש מחלוקת גדולה בין הפרשנים. יש שאומרים שמדובר על שירת האזינו שכתובה בפרשה שלפני כן. אבל יש אומרים שהפרשה, כתבו לכם את השירה הזאת, לא מדברת על שירת האזינו, אלא על התורה כולה. התורה אומרת, ההלכה קובעת שכתבו לכם את השירה הזאת, למדו מכאן שיש מצווה לכל אדם לכתוב ספר תורה. מה, איך שירה הזאת קשור לתורה? זאת אומרת שעל פי התפיסה הזאת, התורה היא לא רק מצוות, היא לא רק חוקים, היא לא רק דרך חיים, היא גם שירה. אנחנו שלומדים תורה, לפעמים חשוב לנו לזכור את העניין הזה. נדמה לנו שלפעמים שאנחנו רואים עוד מצווה ועוד מצווה ועוד הלכה ועוד הלכה, זה נראה לנו יבש, זה נראה לנו חסר משמעות. זה נראה לנו שמשהו פה, מרוב עצים לא רואים את היער, אתה שוקע בכל כך הרבה פרטים, שאתה לא רואה את התמונה הכללית. ואז אומרת לך התורה, כתבו לכם את השירה הזאת. אם אנחנו מגיעים למצב כזה, שאנחנו כבר לא שומעים את השירה, רואים רק אוסף של פרטים, משהו פה לא נכון, משהו פה השתבש. אנחנו צריכים לעשות, לעצור רגע, ללכת כמה צעדים אחורה, לחפש את התמונה הכללית, ואז שרואים את התמונה הכללית, אנחנו יכולים לשמוע את השירה של התורה. אם אנחנו רואים בתורה רק פרטים, רק הלכות, רק חוקים, ולא שומעים את השירה הגדולה, את החזון, את הרוח הגדולה, את ההשראה, משהו אצלנו לא בסדר. אנחנו צריכים לחפש, לשמוע גם את השירה של התורה. הרב קוק אמר פעם, לפעמים כמו שיש חוקים לשירה, כל שירה יש לה חוקים, מקצבים ומנגינות ותווים, יש גם כן לא רק חוקים לשירה, יש שירה לחוקים. צריך לדעת להיות מסוגל להאזין לשירה שיוצאת מתוך החוקים. וזה אולי המשמעות של המצווה, כתבו לכם את השירה הזאת. לראות את התורה לא רק כאוסף של מצוות, של פרטים, של חוקים, אלא לראות גם את השירה שבתורה. זה אתגר לא פשוט, זה משימה לא פשוטה, לכוון את האוזן שלנו, לשמוע תמיד גם את השירה שבתורה.